זה לא העת להציג רזומה. ראשון הדוברים, המשורר יעקב ברזילי, ששרד כילד את מחנה ההשמדה ברגן-בלזן. בבקשה, יעקב. שלום וברכה לכולם. בכל חודש אני נוטל לידי את יומני ומעלעל בו מהעמוד הראשון עד העמוד האחרון. אלא שבחודש אוקטובר נתקעתי בעמוד השביעי, ומאז אני לא מצליח לחמוק ממחשבות של רגע אחד. הרגע האחרון של עולי ימים, שבעי שנים, ומי שביניהם. ראיתי בעיני רוחי ילד קטן, מושיט ידיו להתלטף, וצועק אמא, ואמא לא עונה, והוא כבר לא שומע. שמעתי זקן שבע ימים מתפלל, שמע ישראל אדוני אלוהינו, אייכה. והתפילה מהדהדת בשמיים ריקים, אין קול ואין עונה, גם אלוהים מסתתר בממד. הבחנתי באיש צעיר, סוגר דלת שאין אחריה בית. רוצה להיפרד ואין לו ממי. נתקל בעציץ, מבקש צמח שלא צמח. חשתי את נאור לוי, שטוף המוזיקה. ירוי ומדמם, משווה לעזרה שלא מגיעה. עזרי לי, אמא, עזרי לי, מתחנן, ואמא מלטפת אותו מרחוק, משתלטת על המוביל הארצי להזרים לו את אהבתה, עד שהדימום היה לדממה. שמעתי מישהו זועק, מי אחראי? והנשאל שותק עצמו לדעת. הבנתי שהצער ערירי והכאב יתום, ולשעות נדמה היה שהארץ נמלאת עפר ואפר. ולפתע קמו מהאפר השמשונים, המכבים, יהושע בן נון, מרדכי אנילביץ', בגיבורים אלמונים שנשכבו על רימונים להציל חיי חברים. ועוד גיבור, שועט בטנק לבדו לנתץ את הרוע לרסיסים עד כי גבה בגבורתו. ואני חוזר ליומני, עובר מעמוד לעמוד, ונזכר שגם אני הייתי קרוב לרגע האחרון בשערי התופת של מחנה המוות ברגן-בלזן. הגעתי לעמוד התשיעי של החודש הזה, בתחושה בלתי ניתנת לערעור שאנחנו עם של חפצי חיים. ואחתום בשיר. חפצי חיים. היכן אני פוגש אותי? מסתגר בממד נפשי. דלת כאב ננעלת, חלונות צער סוגרים עליי. נרדם המשגיח, נחטף המשיח, בתי מדרש הומים מתפללים, שערי שמיים נעולים על בריחים. אמא, אבא ושלושה ילדים משנים כתובת,
בבית הספר מתייתמים 3 מושבים, והאדמה זועקת, די, נחנקת. בהישמע יללת צופרים, מתפנים סתרי סתרים. גם אני יוצא מהממ"ד, מתייצב בלשכת הגיוס של חפצי חיים, יחד. אביחי? תשמע, אני נושם עמוק, מודה לך מעומק ליבי וליבם של כל האנשים פה על דבריך המרגשים, החודרים, האותנטיים כל כך, מפי אדם כמוך שראה זוועות נוראות בחייו. תודה, תודה עמוקה. דוברת הבאה